כהניך ילבשו צדק, אלו צדיקי אומות העולם, שהם כהנים לקדוש ברוך הוא בעולם הזה. אין הקדוש ברוך הוא פוסל לבירייה, אלא לכל הוא מקבל. השערים נפתחים בכל שעה, וכל מי שהוא מבקש להיכנס, ייכנס. אמר אליהו, מעיד אני עליי שמיים וארץ, בין ישראל בין גוי, בין איש בין אישה, בין עבד בין שפחה, הכל לפי מעשה שעושה, כך רוח הקודש שורה עליו.